שלום, אני מקווה שאתם רואים אותי. אני אשמח לראות תגובות בצ'אט, אבל התקלה סודרה. אז אנחנו יכולים להמשיך או להתחיל מחדש לאלה שלא שמעו אותי. בהתחלה דיברתי על העובדה שיש לרומן שני תרגומים, אחד ישן ואחד חדש, אני אראה את זה עוד פעם. כן, דיברנו על זה, לאלה שבמקרה ולא ראו, זה התרגום הישן שעל פיו כתובות יחידות הלימוד, כלומר כל ההפניות ביחידת הלימוד מתייחסות לרומן הזה, וישנו תרגום נוסף שהוא מצוין, אבל לצערי עדיין היחידות לא מתייחסות אליו, משום שהוא יצא רק ממש לאחרונה, היה איזשהו פרויקט של תרגום מחדש של הספרים של המינגווי, ולכן אני נאלצת לקרוא מהתרגום הישן לאלה שבשום אופן לא השיגו את התרגום הישן. כפי שאמרתי, אפשר עדיין להשיג אותו בלמדה, בחנות הספרים של האוניברסיטה הפתוחה. זה לא נורא אם יהיה להם את העותק הזה, הם רק יצטרכו לדעת שהעמודים ביחידות לא תואמים לתרגום הזה, ולחפש את המקבילה שלו בתרגום הזה. אני, כשאני אקריא כאן במפגשים, אני אשתדל גם לתת הפניות לתרגום הזה. עכשיו, במקרה אלה שיעשו ממן על וזרח השמש וישתמשו בתרגום הישן, בתרגום החדש, יצטרכו לציין שהמראה מקום, המספרי עמודים, מתייחסים לתרגום החדש. אם כן, אני מקווה שאתם איתי ואתם שמים לב שהשידור התחיל. וכפי שאמרתי, אנחנו נתחיל לדון בנושא המספר, שזה נושא מאוד משמעותי, וכל רומן לא תמיד נפתח אולי בדיון במספר, אבל זה דיון שיקבל מקום בכל רומן שנדון בו. בין השאר משום שהרי המספר הוא מקור האינפורמציה שלנו, הוא הדמות, במקרה של מספר דמות, שבאמצעותה אנחנו מתוודעים להתרחשויות ברומן, ולכן יהיה מאוד משמעותי לאפיין אותו כדי לדעת איך אנחנו אמורים להבין את הרומן ומהם הערכים שהרומן מעמיד במרכז. בגלל התקלה שהראה ובגלל שהפסדנו כמה דקות יקרות, אני לא אעשה הפסקה נוספת. כלומר, אנחנו מרגע זה ואילך נלמד רצוף עד שבע, אלא אם כן יש מישהו שבשום אופן לא יכול לעמוד בזה, אבל אתם בבית, אז אני מניחה שלא תהיה לכם בעיה. אם כן, עכשיו גם בדיון שלנו בזרח השמש וגם במספר, יהיה לנו אפשרות כבר לעשות השוואה, משום שכבר למדנו את הרומן לב החשיכה, ולכן יהיה מעניין לבדוק נושאים רבים שקיימים ברומן בזרח השמש באופן השוואתי ללב החשיכה, וכמה שהדבר אולי יראה תמוה, בגלל השוני הרב בין שני הרומנים, כפי שאמרתי אולי ולא שמעתם בהתחלת המפגש, למרות שהם נראים רומנים כל כך שונים, שעוסקים בתקופות ובתרבויות כל כך שונות, אנחנו נראה שבכל זאת ישנם נושאים שמשותפים לשניהם, וזה יהיה מעניין לבדוק אותם באופן השוואתי. אם כן, אם אנחנו צריכים לאפיין את ג'ק כמספר, בוודאי שמתם לב, לאחר שכבר קראנו את לב החשיכה, שג'ק הוא מספר שאנחנו מכנים אותו כמספר דמות. כלומר, מספר דמות הוא מספר שהוא אחת הדמויות ברומן, ביצירה שעליה הוא מספר, בעולם הבדוי שעליו הוא מספר. הוא אחת הדמויות, ועל פי רוב הוא גם הדמות המרכזית בעלילה שעליה הוא מספר. כמספר דמות, אמרנו שיש לו אני כפול. אני כפול, או כפי שאנחנו יכולים לומר, שני תפקידים. מצד אחד הוא המספר, הוא זה שמספר על ההתרחשויות, אבל מצד שני הוא גם זה שחווה אותן. חווה. אנחנו קוראים לזה אני המספר, אני המספר והאני החווה. כלומר, מצד אחד
הוא זה שחווה את החוויות, אבל הוא גם זה שמספר עליהן, ואלה שני תפקידים לגמרי שונים. כשאנחנו מדברים על האני החווה, אנחנו מתייחסים למספר כדמות שיש לה תכונות אופי מסוימות. כשאנחנו מדברים על האני המספר, אנחנו מאפיינים אותו כמספר. והשאלות שאנחנו נשאל הם איך הוא מספר את הסיפור. מהם המאפיינים שלו כמספר, כמי שמספר סיפור, ושאלת השאלות שתמיד תשאל, האם הוא גם מספר מהימן? האם הוא מספר שאנחנו יכולים לקבל את הדברים שהוא אומר לנו כאמת, כמשקפים את מה שאירע בעולם של היצירה באופן נכון, מהימן? וזו שאלה שאנחנו תמיד נשאל ונצטרך גם להוכיח באמצעות הטקסט. הטקסט הוא זה שתמיד ייתן לנו את התשובה לשאלה הזו. בניגוד למרלו, שהפיינו אותו כמספר רטרוספקטיבי, אתם זוכרים, מספר ממבט לאחור, ג'ק הוא לא מספר ממבט לאחור. כלומר, הוא מספר את ההתרחשויות תוך כדי התרחשותן, בהווה הסיפורי. למעט כמה נסיגות לעבר. נסיגות לעבר, הכוונה היא, כאשר ג'ק מוסר לנו איזושהי אינפורמציה ששייכת לעבר הסיפורי. למשל, כשהוא מדבר על המלחמה, או כשהוא מדבר על הפציעה שלו, או הפתיחה על רוברט כהן עוסקת בעיקר בעבר, בהיכרות של ג'ק עם רוברט כהן לפני שנים. במקרים האלה אנחנו מדברים על נסיגות לעבר, אבל ההווה הסיפורי מתרחש בעת שג'ק מספר עליו. כלומר, הוא חווה ומספר את הדברים בו זמנית. אנחנו רואים אם כן שבניגוד למרלו היה פער בזמן בין האני החווה ואני המספר. אתם זוכרים, האני המספר סיפר את הסיפור בעבר, אבל האני החווה שלו חווה את החוויות, האני המספר, סליחה, מספר את הסיפור בהווה, אבל האני החווה חווה את החוויות בעבר. ולפער הזה בזמן יש המון השלכות, למשל על השאלה, האם הוא מספר את הסיפור ממבט של ההווה, כמי שכבר גיבש מסקנות ביחס לאירועים שהוא חווה, כלומר במבט מפוקח יותר, יודע יותר, מבין יותר, או כשהוא מספר לנו את הסיפור, הוא צמוד לאני החווה שלו. כלומר, הוא צמוד לאופן שבו הוא חווה את החוויות בעבר. כן? מצליח לשחזר באופן אותנטי את אופן החוויה שלו בעבר. ג'ק, כפי שאמרתי, אין את הבעיה הזאת, משום שהוא לא מספר רטרוספקטיבי. כשג'ק מתחיל לספר לנו את הסיפור שלו, את השתלשלות האירועים, הוא לא יודע מה יקרה בסוף. מבחינה הזאת, ג'ק והקורא נמצאים באותו מצב. בעוד שביחס ללב החשיכה, למרלו היה יתרון על הקורא, משום שהוא כבר ידע איך המסע שלו הסתיים, הוא כבר ידע מה יקרה עם קורץ. אבל הוא בוחר למסור לנו את האירועים לפי הרצף הכרונולוגי, כך שאנחנו עוברים איתו את המסע כאילו מחדש ביחד איתו. והוא לא מנדב לנו יותר מדי אינפורמציה על מה שעתיד להתרחש, למרות שהוא יודע מה יקרה לגבי החוויה שהוא חווה, אם כי גם לא יודע הכל. ג'ק, כפי שאמרתי, לא יודע איך הרומן, איך הדברים הסתיימו. ולכן אנחנו עוקבים יחד איתו אחר השתלשלות האירועים. לילך שואלת, רציתי לשאול האם וזרח השמש הוא לא מין המשך לספר הקץ לנשק, וגם כך גם להעמיד צלצלו הפעמים. לא, אני לא חושבת שזה המשך. אני חושבת שהוא כתב את הרומנים בתקופות שונות, מתוך התנסויות שונות, של המלחמה בספרד. לא הייתי רואה בזה איזשהו המשך רציף. אם כן, ג'ק הוא מספר דמות שיש לו אני כפול, הוא גם אני מספר וגם אני חווה, אבל הוא, כפי שאמרתי, לא נוצר פער בזמן בין אני המספר ואני החווה.
לגבי מרלו, כשרצינו לשאול לגבי המיימנות שלו, הסתיינו במבנה המיוחד שיש לה רומן לב החשיכה. ללב החשיכה, כפי שאתם זוכרים, יש מבנה של סיפור מסגרת. סיפור בתוך סיפור, כאשר ישנו מספר נוסף, מספר ראשון, שמאפיין את מרלו ונותן לנו אינפורמציה על מרלו שמבססת את המיימנות שלו כמספר. כמובן שהאינפורמציה הזו לבדה אינה מספיקה. מרלו לאורך כל הרומן מוצג לנו כמי שאין סתירה בין הדברים שהוא אומר לדברים שהוא עושה. אין לנו שום מקור אינפורמציה אחר שסותר את הדברים שמרלו אומר. כך שהטקסט לא מאותת לנו מאחורי גבו של מרלו שלא לקבל את הדברים כפי שהוא מספר לנו אותם. אם כן, למרלו היה גורם מסייע שסייע בבנייה שלו או בביסוס שלו כמספר מימן. הרומן בזרח השמש הוא לא סיפור מסגרת. הוא לא סיפור בתוך סיפור. ולכן, אם יש צורך לבסס את המיימנות של ג'ק כמספר, היא צריכה להתבסס על גורמים אחרים, על אמצעים אחרים, שאינם קשורים לסיפור המסגרת. אם כן, מה שיבסס את מעמדו של ג'ק כמספר מיימן, הוא יהיה מה שאנחנו מכנים בשם דרכי הסיפר. דרכי הסיפר. דרכי הסיפר עונים על השאלה איך המספר מספר. כלומר, האופן שבו ג'ק מספר את הסיפור שלו הוא זה שיבסס את המיימנות שלו כמספר. כלומר, הרבה פעמים האופן שבו אתה מספר, הדרך שבה אתה מספר, השפה שבה אתה משתמש וכו', הם אלו שמאפיינים אותך כמספר מהימן. בואו נראה יחד מה מאפיין את ג'ק כמספר, ומה מהתכונות האלה, מהמאפיינים האלה, הם אלה שתורמים לביסוס מהימנותו ברומן. תופעה ראשונה שבוודאי שמתם לב, שבגלל שהיא מאוד שונה מהרומן לב החשיכה, וזה השפה שבה ג'ק משתמש. בניגוד לשפה של מרלו, שפה מאוד מאוד גבוהה, מורכבת, עשירה, שגם במידה רבה הקשתה עליכם את הקריאה. מרלו משתמש בשפה שאפשר לקרוא לשפה ששואפת למינימליזם. מינימליזם, כלומר, שפה ששואפת למקסימום של אובייקטיביות. לנסח את הדברים באופן כזה שתהיה מינימום של מעורבות ושיפוטים. כלומר, השפה, הבחירה שלו במילים מסוימות, היא בחירה שמטרתה לבטע תיאור אובייקטיבי שנמנע ממעורבות ושיפוט. כלומר, מבחינתו, השפה צריכה לייצג את המציאות הסיפורית בכמה שפחות תיווך. תיווך הכוונה, כמה שפחות נרגיש את המעורבות של נקודת התצפית של המספר והעולם הסובייקטיבי שלו. כלומר, הרצון הוא להיצמד עד כמה שאפשר לעובדות עצמן. איך הוא מבצע את זה? באיזה אופן ג'ק מצליח להעביר לנו את התחושה של תיעוד מדויק שנמנע משיפוט, נמנע מהתערבות, כאילו הוא עומד מהצד ונותן לנו, מראה לנו או מתאר לנו את הדברים כהווייתם. כמעט באופן שבו פועלת מצלמה. הוא כאילו מצלם עבורנו את הדברים
ולא מספר לנו אותם מתוך מעורבות, מתוך נקודת מבט סובייקטיבית. כלומר, על אף העובדה שנקודת המבט שמספר דמות, כפי שאמרנו, היא תמיד סובייקטיבית מעצם העובדה שהוא מספר מנקודת המבט שלו. ויחד עם זאת, גם אם היא סובייקטיבית מעצם העובדה הזו, המספר יכול ליצור רושם נכון של מסירה אובייקטיבית. כלומר, על אף שאני מספר מנקודת התצפית שלי, עדיין אפשרי שהנקודת התצפית הזו תהיה מהימנה. כלומר, תשאף למקסימום של אובייקטיביות, מבלי לסלף את הדברים, מבלי להוסיף עליהם. איך הוא עושה את זה? באיזה אופן ג'ק מנסה למסור את הדברים בכמה שפחות תיווך? תיווך הכוונה שכמה שפחות נרגיש את הנוכחות שלו בזמן התיאור. את הנוכחות שלו כנקודת מבט סובייקטיבית. אחד הדרכים ליצור את האובייקטיביות הזו היא נזירות לשונית. כן, כמובן שזה באופן מטאפורי. נזירות, כשאנחנו חושבים על נזיר, אנחנו חושבים על משהו מאוד, מאוד מינימלי, מאוד מצומצם, מאוד ספרטני. אם כן, אנחנו נראה שג'ק עושה שימוש באוצר מילים פשוט, באופן יחסי בטח למרלו. ישנה העדפה מאוד ברורה לספר בלשון דיבור. אנחנו כמעט ולא, אין פה תחושה של שפה ספרותית, מה שאנחנו מכנים שפה ספרותית, שפה גבוהה, אלא הנטייה היא לספר כמו שמדברים, להיצמד לשפת דיבור ולהימנע עד כמה שאפשר מלשון פיגורטיבית, מלשון ספרותית. ולמה? כי ככל שהלשון היא פיגורטיבית יותר, היא מבליטה את היחס של המתאר אל המתואר. כלומר, הוא לא משקף את המציאות או את האובייקט או את הדמות כפי שהיא, אלא היא כבר עוברת איזשהו תיווך של הראייה הסובייקטיבית של המספר. כי לשון פיגורטיבית מבליטה את המתבונן, ואת האופן שבו הוא רואה את הדברים באופן סובייקטיבי. לכן, ככל שג'ק נצמד לשפת דיבור, לשפה נזירית, לשפה שנמנעת עד כמה שאפשר מלשון פיגורטיבית, משמות תואר, או כל שימוש בשפה שמבטא עמדה סובייקטיבית, כך המסירה שלו תיראה אובייקטיבית, או שואפת לאובייקטיביות עד כמה שאפשר. ראינו אצל מרלו מגמה הפוכה לגמרי. מרלו בשפה שלו מבליט את העמדה הסובייקטיבית שלו כלפי מה שהוא רואה. למרלו אין שום יומרה לתאר את הדברים באופן אובייקטיבי, והוא מחווה דעה על כל מה שהוא רואה. ביחד עם זאת הוא מספר מהימן. ללמדנו שמהימנות של מספר יכולה להתבסס על אופנים שונים, או שני מספרים יכולים להיות מאוד שונים בדרכי הסיפר שלהם, ובכל זאת הם יחשבו כמספרים מהימנים. מרלו למשל, כפי שאמרתי, לא רואה לעצמו כמטרה לתת תמונת מציאות אובייקטיבית, אלא תמונת מציאות סובייקטיבית כפי שהיא נשקפת דרך העיניים שלו. אלא שהטקסט גם גורם לנו לקבל את התמונת מציאות של מרלו, על אף שהיא סובייקטיבית, כתמונה שמשקפת את מה שקרה שם בג'ונגלים. אני רואה, יש לי פה יערית שואלת, מזכיר את הולדן מהתפסן. מי מזכיר את הולדן מהתפסן? ג'ק, כוונתך לג'ק? כי אם כוונתך לג'ק, אז הם ממש מספרים הפוכים. אם כוונתך למסירה סובייקטיבית, אז כן. אכן הולדן הוא
נספר סובייקטיבית בצורה קיצונית, ואנחנו גם נדבר על זה כשנגיע לרומן התפסן בשדה השיפון. אוקיי, שוב, אני מזכירה לכם, אם אתם לא כותבים לי פרחים, אז אני לא יודעת אם זה מופנה אליי או זו התכתבות ביניכם, אז תזכרו. דבר נוסף שמאפיין את המסירה של ג'ק, הוא שימוש במשפטים בעלי תחביר, מבנה תחבירי פשוט. מבנה תחבירי פשוט. כלומר, משפטים קצרים, שאינם מקושרים ביחסי שיעבוד ביניהם. כי ככל שהמשפטים מורכבים ומתקשרים זה לזה בדרכים שונות, זה כבר לא יהיה מסירת המציאות כפי שהיא, אלא זה כבר סוג של פרשנות. כי נוצרים יחסי שיעבוד של סיבה ותוצאה וכו'. המשפטים של ג'ק הם משפטים מאוד קצרים, כמעט כל משפט מוסר עובדה. ירית אומרת שג'ק מזכיר את הולדן בכל הקשור לסובייקטיביות. לצערי אני לא יכולה להסכים, כי ג'ק באמת שואף לאובייקטיביות, ואצל הולדן אנחנו נראה סובייקטיביות קיצונית. הולדן אולי יותר מזכיר את מרלו מהבחינה הזאת, לא את ג'ק. ג'ק מנסה עד כמה שאפשר למסור את הדברים כהווייתם, מבלי להשפיע על הקורא, על האופן שבו הוא צריך לראות את הדברים. נקרא אולי דוגמה מהרומן, כדי שתראה לנו את, את הדברים. למשל, בעמוד 15, בתרגום הישן, פרק שלישי, תודה, אמרו לי שלא ניתקתי את הטלפון. אוקיי, עכשיו ניתקתי. כן, ירית כותבת שמסירה כזו פשוטה, נזירית, גורמת לקורא להרגיש שהמספר לא מתנשא עליו וגורם להזדהות. כן, בהחלט, גם זה יכול להיות. כלומר, יש לפעמים, לפעמים זה קצת מרגיז את הקורא, אם לדבר בשפה כזו, שהמספר מפרש לו ומסביר לו כל דבר, ולא משאיר לו שום דבר למסקנה שלו. אנחנו נראה שג'ק משאיר לנו המון מרחב להסקת מסקנה מהעובדות, ולא אומר את הדברים בעצמו. בתרגום החדש, הקטע שאני קוראת הוא בפרק שלישי למעלה. בכל מקרה, גם בישן וגם בחדש, זה פרק שלישי למעלה. ותשימו לב לצורת התיאור העובדתית, הנזירות הלשונית. ירדן, באיזה עמוד מתכוונת לתרגום הישן או לתרגום החדש? פרק שלישי זה עמוד 15, זה לא בעיה למצוא. 15 בישן, 23 בחדש. פה זה לא בעיה למצוא, כי זה תחילת הפרק. היה ערב חמים, ואני ישבתי לאחר שרוברט הלך אל אחד השולחנות במרפסת נפוליטן, מסתכל ברדת החשיכה ובהידלק שלטי החשמל. מסתכל באותות עבור עמוד של הרמזור המוריק והמאדים, בקהל העוברים ושווים, בקרקרות המשמיעות קול תלב, תלף תלף בעברן, בשולי מסע המוניות הצפוף, וביצעניות העוברות אחת אחת או זוגות זוגות משחרות לפת ערבית. הזדקלתי בבחורה טובת מראה בחולפה על פני, על פני שולחני, וראיתיה מתרחקת ברחוב ונעלמת מן העין. הסתכלתי באחרת, ואחר כך ראיתי את הראשונה חוזרת ובאה. היא עברה שוב על, על פני שולחני, ואיני נתקלה בעינה, והיא באה וישבה אל השולחן. אוקיי? ממש, כן, כפי שאמרנו, תיאור עובדתי, שפת דיבור, מתאר את הדברים כהווייתם, כפי שהם, מבלי להשמיע שום עמדה אישית ביחס אל המתואר. בעמוד 29, בעמוד 29,
42 בתרגום החדש, 29 בתרגום הישן, 42 בתרגום החדש. ושוב, אלה רק דוגמאות נבחרות. כמובן שזה קיים לאורך כל הרומן. עוד דוגמה למבנה תחבירי פשוט של משפטים. שימו לב. העליתי אור במנורה שליד המיטה. נקודה. כן? משפט פשוט שמוסר עובדה אחת ברורה. העליתי אור במנורה שליד המיטה. הפסקתי את הגז ופתחתי את החלונות הרחבים. המיטה ניצבה בירכתי החדר, מרוחקת מהחלונות, ואני ישבתי לידה והתפשטתי כשהחלונות פתוחים. רכבת לילה המובילה ירקות אל השווקים עברה בחוץ על פסי הברזל של החשמלית. הן מקימות רעש גדול, הרכבות בלילה. את שנתך נודדת מעיניך. כשהתפשטתי, הסתכלתי בבבואתי בראי שבארון הגדול אצל המיטה. הריהוט בחדר היה צרפתי טיפוסי, גם שימושי, אני מניח. אם כן, כפי שאתם רואים, שפה מאוד פשוטה, עובדתית, שמוסרת לנו את הדברים כפי שהם כמעט כסוג של צילום ולא של תיאור ספרותי. דבר נוסף שאולי שמתם לב מהקטעים שקראתי, זה השימוש בפעלים שמבטאים תפיסה חושית, ויזואלית, ופחות פעלים שמשתמשים בתפיסה מופשטת של רגשות או תודעה או מחשבות. כלומר, הבחירה של ג'ק היא למסור את הדברים כפי שהם נקלטים בחושים, במיוחד חוש הראייה, שהוא נחשב באופן יחסי לכל שאר החושים כחוש אובייקטיבי, בגלל שהוא מצלם. כמובן שאפשר להפוך ראייה לסובייקטיבית, אבל אנחנו רואים שג'ק משתדל עד כמה שאפשר לתת לנו את הדברים בצורה צילומית, כעובדות, להשתמש הרבה בחושים, בעיקר בשמיעה, בראייה, ועל ידי כך הוא מאפשר לנו גם לעשות איזושהי ויזואליזציה של העולם שמתואר. הקורא כאילו רואה לנגד עיניו את הדברים. למשל, כשהוא מתאר את החדר שלו, או כשהוא מתאר קודם, כשהוא יושב ברחוב, את הרמזור שמתחלף, את היצעניות שחולפות ליד השולחן, אנחנו ממש יכולים לראות את התמונה מול עינינו. כן, שום דבר מופשט, סובייקטיבי, שמפריע לנו לראות. בהקשר זה, אם תזכרו בתיאורים של מרלו, במקומות רבים הוא יורד לתיאורים שאנחנו בסופו של דבר שואלים עצמנו, אז מה הוא תיאר פה? מאוד קשה לנו לראות את הדברים בגלל המורכבות של השפה, של התיאור, בגלל האופן שבו הוא מערב את הרגשות שלו בתיאור, את הראייה הסובייקטיבית שלו לגבי דברים. ולכן לנו מאוד קשה לצייר את הג'ונגל של מרלו. לעומת זאת, לא תהיה לנו בעיה לצייר את הדברים שג'ק מספר לנו עליהם, בגלל הנטייה לאובייקטיביות ולשימוש בחושים ובויזואליות כדבר מרכזי בשיטת התיאור שלו. דבר נוסף שמאפיין את ג'ק המספר, והוא ריבוי בדיאלוגים. בדיאלוגים. דבר שכמעט ולא מצאנו אצל מרלו. מרלו כמעט ולא מסר לנו דיאלוגים. הרי הדמויות ברומן, בכל רומן, הן דמויות שמדברות. הן גם מדברות ביניהן, הן מדברות עם ג'ק. אחת השאלות שאנחנו שואלים היא, באיזה אופן בוחר המספר להעביר לנו את מה שהדמויות האחרות אומרות? יש לו שתי דרכים. הוא יכול למסור את הדברים בשפה שלו, מה שנקרא מבע עקיף, ואז הוא מסכם עבורנו באופן כללי מה הדמויות אמרו.
או שהוא מוסר את הדברים בלשונו הוא. דרך אחרת היא למסור את הדברים בצורת דיאלוג. וזה מכוון אותנו גם לשיטת המסירה של ג'ק. אבל מה שחשוב הוא, ואני עוד מעט אסביר למה אני מתכוונת, שכאשר הדמויות מדברות בקולן שלהן, ללא תיווך של המספר, כמובן שהדבר מתקבל כדבר, כדיאלוג אובייקטיבי, ללא התערבות של המספר. כי כאשר מספר מוסר בעצמו דברים שדמות אומרת, הוא יכול לעשות מניפולציה על המבע שלה. הוא יכול להוסיף, הוא יכול להחסיר, הוא יכול ליצור אפקטים שונים שלא היו קיימים במבע המקורי. לעומת זאת, כשהוא צמוד לציטוט מפורש, לציטוט, לדיבור ישיר, כפי שהדמות מדברת ומוסרת הדברים בלשונה, כמובן שהמסירה תחשב כאובייקטיבית. עכשיו אתם תראו על, ממש באופן גרפי על בספר עצמו, למשל בעמוד 27, שוב זה רק דוגמה, כן? את הפינג פונג הזה של הדיאלוגים בין הדמויות. וזה נמסר במקומות רבים לאורך הרומן. אנחנו רואים שהדמויות מדברות ביניהן, והדבר נמסר כדיאלוג. כלומר, אנחנו מתוודעים לכל דמות, לשפה שלה, ולדרך הביטוי שמייחדת אותה, מבלי שג'ק יתערב במבע. זה מכוון אותנו לטכניקת המסירה של ג'ק, שנקראת הרעיה. הרעיה, או באנגלית, קוראים לזה שואינג. כשאנחנו מדברים על המספר ועל האופן שבו הוא מוסר לנו את הדברים, את ההתרחשויות ברומן, אנחנו מדברים על שתי טכניקות מסירה. האחת היא שואינג, הראיה, והשנייה היא הגדה, בהי, כמו הגדה של פסח, שבאנגלית זה אומר טלינג. מה ההבדל בין שני דרכי המסירה האלה? הראיה היא מסירה שממעטת או שכמעט ולא נמצא בה באופן יחסי התערבות של המספר בתיאור וגם במבעים של הדמויות, עד כדי כך שזה יוצר במידה מסוימת תחושה של דרמה, כאילו אנחנו צופים בהצגה. הרי כשאנחנו הולכים לתיאטרון אין לנו מספר, על פי רוב ישנן הצגות שיש מספר, אבל על פי רוב הקשר של הצופה עם הבמה הוא בלתי אמצעי, הוא לא מטווח על ידי מספר, אלא הדמויות מדברות, פועלות, ואנחנו מתבוננים בהם, צופים בהם ללא התערבות. הראיה מנסה במידה מסוימת לחכות את האפקט הזה של דרמה, של הדרמה, של התיאטרון. כלומר, המספר מתאר את הדברים כאילו הוא לא נמצא שם. כאשר הוא מוסר את הדברים כדיאלוגים, ודיאלוג זה דבר שמאוד אופייני לדרמה, הוא בעצם זז הצידה ונותן לנו לשמוע בעצמנו את הדמויות ללא התערבותו. וכמובן ששיטת המסירה הזו, השואינג, היא מסירה ששואפת או יכולה ליצור ולהשיג מקסימום של אובייקטיביות. מרלו לא נקט בשיטה הזו, נכון? מרלו כל הזמן מדבר ומוסר לנו את הדברים בקולו שלו. הוא לא זז הצידה ונותן לנו לראות את הדברים בעצמנו, אלא הוא תמיד נוכח שם כמתווך בינינו
ובין ההתרחשויות. הוא מכוון אותנו איך לראות את הדברים, איך להרגיש ביחס לדברים. לכן הטכניקה של מרלו היא טלינג. כלומר, המספר מוסר את את ההתרחשויות, את התיאורים, בקולו שלו, הרבה פעמים בצורה של סיכום, ובעיקר הוא מרבה להוסיף דברי פרשנות ושיפוט ביחס למה שהוא רואה. וגם כאן שוב אנחנו רואים את ההבדל בין שני המספרים. כן? שניהם מספרי דמות, אבל שניהם נוקטים בטכניקת מסירה שונה לחלוטין. ג'ק מוסר באמצעות טכניקת הראיה, ומרלו משתמש בטכניקת ההגדה. כאן המקום גם לציין שבדרך כלל אנחנו נמצא ברומנים את שתי הטכניקות. השאלה שאנחנו נשאל באיזה טכניקה, באיזו טכניקה נעשה שימוש דומיננטי. ואין לנו אין ספק שאצל ג'ק השימוש בטכניקה, השואינג, ההראיה, הוא מרכזי, הוא דומיננטי, בעוד שאצל מרלו, טכניקת ההגדה היא זו שמרכזית ברומן. לילך רוצה לשאול משהו. בדיאלוג יותר קשה עבור הקורא לקלוט מידע, הוא צריך להתרכז יותר. אני לא יודעת, לא בטוח. יכול להיות שיותר קשה לעקוב אחר דו שיח מאשר מספר שמוסר לנו את הכל בשפה שלו. ייתכן. יש כאלה דווקא שיחשבו אחרת. כלומר, אני חושבת שזה די סובייקטיבי. מה קשה יותר ומה פחות, כי במיוחד בבזרח השמש, הדמויות מדברות בדיוק כמו שדמויות, אנשים מדברים במציאות, באותה שפה. כך שמאוד קל לנו לעקוב אחר הדיאלוג. הם בדרך כלל לא מוסרים איזושהי הגות פילוסופית, או איזשהו דיון מורכב ומעמיק בנושא מסוים. כך שלפחות לגבי בזרח השמש, אין לנו קושי לעקוב אחר הדיאלוג של הדמויות. מה שיכול להיות אולי ברומנים אחרים, דבר שיותר קשה. אם כן, לילך, אני מקווה שעניתי לך על השאלה, ואם לא, אז גם תכתבי לי. אני מקווה שעד כאן הדברים ברורים. כמובן שאם אתם רוצים לשאול משהו או להסיק אותי, אתם יכולים לעשות זאת גם באמצעות הטלפון וגם באמצעות הצ'אט, וכמובן אני אענה על כל שאלה שתשאלו. אני בינתיים עוד לא כל כך הפניתי לכם שאלות, כנראה העובדה שנגזל מאיתנו זמן גרמה לי איזשהו רצון להספיק את הכל, ואני קצת הזנחתי אתכם מבחינת השאלות, אבל הן תגענה. אני בהחלט אשתדל גם לשתף אתכם בדיון. המספר של המינגווי מתאפיין לא רק באמצעות דרכי הסיפר שלו, אלא גם באמצעות השאלה על מה הוא מספר וממה הוא נמנע מלספר. כלומר, אנחנו נראה שג'ק, אני רואה שלילה חזרה אליי, זה לא אריסטו ואפלטון, את אומרת. אני מצטערת, אני לא מבינה את הכוונה. מה הכוונה אריסטו ואפלטון? תצטרכי להסביר לי. אם כן, ג'ק מתאפיין לא רק באמצעות מה הוא כן מספר, אלא גם באמצעות מה הוא לא מספר, ממה הוא נמנע מלספר עליו. וכשאנחנו עוקבים אחר ג'ק לאורך הרומן, אני רואה שיש לי שיחה. כן, בבקשה. היי, זאת לילך. כן, לילך, תסבירי, אני לא הצלחתי כל כך להבין את השאלה שלך. הכוונה שלי הייתה שבספרים שלהם הספרים באים בדיאלוגים. הדיאלוג הסוקרטי.
אני התבלבלתי בין סוקרטס לאפלטון. יש מה שנקרא דיאלוג הסוקרטי. כן, הדיאלוג הסוקרטי. זאת הייתה הכוונה שלי, כן. אוקיי. בדרך כלל דיאלוג סוקרטי זה דיאלוג שמנסה לפתח איזושהי תובנה או משמעות, זה לא החלפת אינפורמציה פשוטה כמו שקורה אצל הדמויות. זאת הייתה הכוונה שלי. אצל המינגווי. זאת הייתה מין... אוקיי, בהחלט, כן. כלומר, הן לא דנות בנושאים ברומו של עולם עמוקים. הם שותים, אוכלים, מדברים, על הייתי שם, עשיתי את זה, משהו מאוד דומה למה שאנחנו עושים בדרך כלל בחיי היום-יום. זה מה שמאפיין את הדיאלוג, ולכן לא קשה לעקוב אחריו. כן, בדיוק, זאת הייתה הכוונה שלי. אוקיי. אני התבלבלתי פשוט. בסדר. אוקיי. תודה. ביי. אני מנתקת. טוב, תודה. כן, שלומית באמת מכוונת, אומרת שנראה כי ג'ק מנסה להימנע מלדבר על הפציעה שלו. נכון. זה למשל אחד הדברים שבולטים ברומן, שג'ק לא מדבר על הפציעה שלו. פציעה מאוד משמעותית, שיש לה השלכות על כל על חייו, על אהבתו, על חוסר היכולת לממש את אהבתו. כלומר, אנחנו רואים, ואני יוצאת מתוך הדברים ששלומית אמרה, שג'ק נמנע כמעט לחלוטין מהצגה או מביטוי של רגשות. מה הוא מרגיש? בעיקר דברים שנוגעים בנושאים מאוד כואבים, כמו הפציעה ואהבה לברית. ומעדיף, עד כמה שהוא יכול להתמקד בתיאור של מעשים ופעולות שניתנים לצפייה מבחוץ. אבל הוא לא מרבה, כמעט נמנע לחלוטין מלדבר על רגשות ביחס לדברים כואבים. כן, אני רואה שיש לנו שיחה. כן, בבקשה. שלום, אורנה. כן. מדבר גלעד. שלום, גלעד. שלום, אני קראתי את רוב הספר, כן, והספקתי בינתיים, ומאוד הפריע לי היחס שלו לרוברט כהן, ליהודי. ורציתי לדעת מה הוא מייצג מבחינתו. אוקיי. אז זה באמת בעיה, זה דבר שאנחנו קצת נדבר עליו, כי בסופו של דבר, לא בסופו של דבר, אנחנו נשים לה שהרומן מתחיל עם רוברט כהן. דבר שצריך לשים עליו את הדעת, וכן, קשה להימנע מהנימה האנטישמית שקיימת ביחס לרוברט כהן, אבל יחד עם זה, אנחנו נראה שהוא מאפיין את רוברט כהן ומציג אותו בסיטואציות ובמצבים שהוא לא יוצא חיובי, בלי קשר ליהדות שלו. לא, אבל יש הרבה מקרים שזה נראה כאילו זה בגלל שהוא יהודי. כן. זה נכון, יש לפעמים... האמריקאית ליהודון, קייק. כן, כן. וגם, אני חושב שמייק אומר כמה פעמים, שלא יתנהג כמו יהודי. כן, אין ספק, אין ספק. זאת אומרת, אנחנו כקוראים יהודים לא יכולים להתעלם מהנימה האנטישמית שקיימת ברומן. אין ספק. ויחד עם זאת, רוברט כהן מעוצב גם כדמות שבלי קשר ליהדות שלה, לא עומדת בסטנדרטים ההתנהגותיים שמוצגים ברומן כראויים, ואז נשאלת השאלה אם זה, לא, זה מקרי שמי שלא עומד בסטנדרטים האלה הוא דווקא יהודי. כלומר, שבסופו של דבר הוא יוצא הדמות השלילית ברומן. כן, זה בהחלט שאלות שיש מקום לשאול אותן. המינגווי עצמו היה אנטישמי? הוא מנסה להעביר את הדעה שלו? אני מניחה, אני לא יודעת, זאת אומרת, אני לא בקיאה בביוגרפיה של המינגווי, אבל גם אם אני מתייחסת לרומן עצמו, וזה דבר שנמצא במה שנקרא מאחורי הקלעים של הטקסט, יש פה התייחסות בעייתית למיעוטים. יש את הנושא של הניגר, אתה זוכר? יש את אמרתי שלום למישהו, יש את ההתייחסות לניגר, לקושי, יש את ההתייחסות לרוברט כהן כיהודי שהוא מיעוט, יש את ההתייחסות להומוסקסואלים, אני לא יודעת אם שמתם לב, אבל אנחנו נדון בקטע הזה, זה בדרך כלל קטע שמפספסים אותו. כלומר, מתחת לפני השטח, כן,
כן, במה שנקרא בקריאה החתרנית של הטקסט, אין ספק שיש פה לאורך כל הרומן איזושהי התייחסות בעייתית למיעוטים. ואז כשאני מצרפת את כל העדויות האלה יחד, זה קצת מפריע לי אם אני מנסה לחשוב אם יש פה איזושהי עמדה של המינגווי עצמו. אני חושב שכן. יכול להיות. אנחנו נשאל אם הרומן באמת מציג עמדה בעייתית כלפי מיעוטים. אוקיי, יש לי עוד שאלה. כן, בהחלט. רשום על הקריכה שזה ספר שזכה בפרס נובל? לא הספר, הסופר. המינגווי זכה. אוקיי. המינגווי קיבל פרס נובל. אמרו באופן כללי, כי זה ספר כזה, ספר טיסה, זה לא ספר מעמיק בצורה... נכון, אבל הוא קיבל על מכלול יצירתו, על הסכן והים. גם קמי, שאנחנו נפגוש אותו בהמשך, קיבל פרס נובל. למרות שהאספק שלו היה קטן יותר, כי הוא נפטר, הוא נהרג בתאונת דרכים בגיל צעיר יחסית, אז הוא לא הספיק לכתוב, אבל על המעט שהוא כתב, הוא קיבל פרס נובל. איכות על פני כמות. כן, ובכלל זה מראה עם איזה יצירות וסופרים אנחנו עוסקים כאן בקורס, שאלה יצירות מופת. כן, אוקיי, תודה. תודה לך. אם כן, אם אני מבינה... את התחושה של גלעד היא שאם אנחנו מדברים על ג'ק כאובייקטיבי, כמי שנמנע משיפוטים וכו', קשה לנו מאוד להשתחרר מהיחס שלו לרוברט קוהן, שבכל מה שקשור אליו אנחנו לא רואים אובייקטיביות של ממש, אלא להפך, הרבה התייחסות למוצאו, לעובדת היותו יהודי, וכמובן זה דבר שצריך לתת עליו את הדעת. אנחנו קצת ננסה לרקח את זה כשננסה לקרוא את הפתיחה ונבין למה. אם כן, אמרנו שהוא נמנע, אבל אם אנחנו שמים את רוברט כהן בצד, הוא נמנע מלדבר על דברים כואבים, וזה בולט במיוחד בכל מה שקשור לפציעה שלו ולאהבה שלו לברט. הרי ברט לאורך כל הרומן בעצם משתעשעת עם גברים אחרים, כאשר יודעת שג'ק אוהב אותה, אבל אנחנו רואים שלאורך כל הרומן אין אפילו התפרצות אחת של ג'ק, איזושהי התפרצות של רגשות, של סערת רגשות שקשורה בברט, שהיא בעצם מושא אהבתו הלא מושג. על ידי כך, בעצם, ג'ק מנסה לנטרל את העוצמה הרגשית שקיימת באירועים השונים ברומן, על אף שנראה לנו שבעצם לא קורה שום דבר, או שמדובר באירועים טריוויאליים, שחוזרים על עצמם, הולכים, שותים, משתקרים, מבלים. התחושה היא שבעצם זו עלילה שאין בה מאפיין דרמטי. אבל אין בה משום שג'ק מנטרל את זה מראש. כי אפשר היה להפוך אותה לעלילה מאוד דרמטית, מאוד מביעת רגשות. אם ג'ק היה מספר בהרחבה על הפציעה שלו, על הכאב שהיא גורמת לו, על האיסורי האהבה שלו, אבל ג'ק לא עושה את זה. הרי גם הוא וגם החברים שסובבים אותו, הם הרי כולם חוו את המלחמה. מלחמת העולם הראשונה, שהייתה מלחמה מאוד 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 קשה. אנחנו בשלב מאוחר יותר נדבר על ההשלכות של מלחמת העולם הראשונה. היא הייתה מלחמה שלא היו כמותה קודם. לא היו רגילים למלחמה בהיקף ובעוצמה ובטכנולוגיה שכזו. ולכן זו הייתה מלחמה שהשאירה טראומה מאוד חזקה אצל אלה שחוו אותה. אבל זה לא מקבל ייצוג של ממש ברומן. אנחנו מדברים פה על הדור האבוד. זה אותו דור כפי שהוא כהונה, אותו דור שלאחר מלחמת העולם הראשונה, שנקרא כדור אבוד. ובכל זאת העלילה של וזרח השמש מנטרלת את העוצמה של הדרמטיות ושל הרגשות שקיימת בעובדות האלה. וזה משום שג'ק מופעל על ידי רצון לאיפוק. האיפוק
הוא כמעט ערך, או הוא ערך בעולם של ג'ק. אנחנו נראה שגם בעולם של היצירה. היכולת לאפק את עצמך. לא לתת לדברים להוציא אותך מכלל שליטה. לא להיכנס, לא לגלוש לרחמים עצמיים, או לאיזושהי יללנות שמבכה על מר גורלו. אם כן, אנחנו רואים שהוא נמנע עד כמה שאפשר מהדברים שקשורים בו לפחות, בחייו שלו, וקשורים ברובד הרגשי. האיפוק של ג'ק בא לידי ביטוי לפעמים במה שנקרא understatement, לשון המתה. כשהוא כן מדבר על הפציעה שלו, אז הוא עושה את זה בלשון מאוד ממעיטה. כן? הוא לגמרי מנטרל אותה מכל מימד הירואי של גבורה כלשהי. כן? כשהוא מדבר למשל על הפציעה שלו בעמוד 30, או בעמוד 23, רק רגע, בעמוד 23, למה אני כותבת פה? אני רואה איפה אני מוצאת את זה. לא, הייתי מעדיפה לקרוא קודם כל בעמוד 30, אני מבינה למה קפצתי. בעמוד 30, שהוא מתאר על את הפציעה שלו, זה עמוד 43 בתרגומים החדשים. אני סבור שתחילה לא עמדתי על טיבו של הדבר. אני משתדל להמשיך בשלי כאילו לא קרה דבר, ובלבד שלא להכביד על אנשים. ייתכן שלעולם לא היה הדבר לתורח כדי כך, אלמלא נתקלתי בברט שנשלחתי לאנגליה. אני מניח שהיא לא רצתה אלא באותם דברים שנבצר ממנה להשיגם. טוב, כך דרכם של בני אדם, ייקחם אופל את בני אדם. לאנשי הכנסייה הקתולית דרך טובה מאוד לטיפול בדברים כגון אלה. על כל פנים עצה טובה בפיהם, לא להרהר בדבר. כן, עצה נהדרת, נסו להשתמש בה באחד הימים. כן? פה הוא מדבר על על הפציעה שלו ועל האופן שבו הכנסייה מציעה לו להתמודד עם ההשלכות שלה, וכפי שהוא אומר, כן, באנדרסטייטמנט, כן, עצה נהדרת, כמובן שיש פה גם אירוניה. הוא לרגע לא חושב שזו עצה נהדרת, זו עצה גרועה, כי היא בלתי אפשרית. אי אפשר להגיד לבן אדם, תפסיק להרהר במשהו שכואב לך, שמעסיק אותך. לילך כותבת, אני לא חושבת שזה מיעוטים, משום שהאפרו-אמריקאים הם לא כל, את מתכוון שהם לא כל כך מעטים באמריקה. מיעוט, כשאנחנו מדברים על מיעוט, אנחנו לא מקבלים מבחינה מספרית. מיעוט זה מבחינת הכוח שלו, המקום שבו הוא נמצא. ואין ספק שהאפרו-אמריקן באמריקה במשך שנים רבות סבלו מאפליה, והדבר לא קשור לכמותית, למספר שהם היוו באוכלוסייה האמריקאית. מיעוט הוא כאשר אנחנו יכולים לאפיין אותו כחלש, כמי שאין לו את הזכויות שיש לריבון או לאדם הלבן או כל דבר אחר. כלומר, תמיד תזכרו שאנחנו מדברים על מיעוט, למשל מדברים על נשים כמיעוט. אין הכוונה שיש מעט נשים בעולם, יש הרבה. אני חושבת שבארץ שלנו יש יותר נשים מגברים, אבל למיעוט מבחינת הכוח, מבחינת עמדות הכוח, מבחינת השכר שהן מרוויחות, מבחינת היכולת שלהן להשפיע, הנוכחות שלהן בממשלה, בכנסת, לזה הכוונה מיעוט. אם כן, אנחנו רואים שיש נטייה לאיפוק, לאנדרסטייטמנט, לנטרל מהפציעה שלו כל ממד של תהילה או גבורה או הירואיות וכו'. ובעמוד 29, זה היה העמוד שחיפשתי, משום מה חשבתי שזה 24,
בעמוד 29, 42 בתרגום החדש, הוא אומר, דווקא פציעה כזאת, זה אולי מבדח. ולאחר מכן, למטה, הוא כותב, הוא אומר, עסק בישו כשאתה נפצע כך, דווקא כך, ודווקא בתוסחה, בחזית בובות, כחזית האיטלקית. אוקיי? כלומר, כל הזמן הנמחה. שלומית אומרת, מה שמעניין, שלמרות שג'ק מנסה לא לחשוף את רגשותיו, הוא פורץ בבכי כשהוא חושב על ברית. נכון. אבל תשימי לב, הוא פורץ בבכי, אבל הוא לא משתף אותנו במגוון התחושות והאיסורים שהוא עובר. ג'ק אמנם מתאפק, אבל אנחנו לרגע לא חושבים שהוא חסר רגשות לחלוטין. ולכן הוא מתאר את הבכי, אבל הוא לא יתאר את הרגשות. אנחנו מבינים שהבכי הוא תוצאה של מה שהוא מרגיש. אבל הוא לא יוצא באיזשהו וידוי ארוך ומתמשך ומיוסר. אלא פעולת הבכי הקצרה הזאת אמורה לבטא את זה. היא מתפקדת פה במקום הניסוח במילים של מה שהוא מרגיש. בהחלט. נכון. אם כן, לילך אומרת, בעולם יש יותר נשים מגברים. כן, את רק מחזקת את מה שאמרתי. ובכל זאת, אנחנו עדיין נחשבות למיעוט, אם כי המצב מאוד השתפר, כמובן, אבל עדיין לא מספיק. דרך נוספת, או בהמשך למה שאני אומרת, כתוצאה מההימנעות מלדבר על דברים מסוימים, כתוצאה מההימנעות מלחשוף רגשות שהוא מרגיש, נוצרת לעתים, או נוצר לעתים קרובות, מה שאנחנו מכנים בשם פערי מידע. פערי מידע זהו מצב כאשר אנחנו מרגישים שהטקסט מעלים מאיתנו אינפורמציה. מסיבות כאלה ואחרות. במקרה הזה, נעלמת מאיתנו אינפורמציה שקשורה במה ג'ק מרגיש בסיטואציות מסוימות ולפעמים בסיטואציות מאוד מרכזיות. כלומר, אנחנו רואים שהרבה פעמים הקורא נאלץ להשלים לבדו מה מרגיש הגיבור, מה מרגיש ג'ק. כי הוא לא אומר את הדברים באופן מפורש. אנחנו, וזה בולט לעומת הדיוק והריבוי בפרטים האחרים, שמות הרחובות שנמסרים לנו באופן מפורט, שמות של בתי הקפה או מקומות הבילוי, סוגי היין שהם שותים. הירידה הזו לפרטי פרטים של הדברים שנחשבים תפלים, אבל בסופו של דבר אנחנו לא יודעים מה באמת ג'ק מרגיש. כאשר ברט הולכת עם רומרו, למשל. או מה הוא באמת מרגיש ביחס לפציעה שלו. מה הוא באמת חושב על הדברים שברט אומרת לו בסוף הרומן, שהוא עונה על זה, כן, כמה טוב לחשוב על זה. שזו גם מעין אירוניה ואנדרסטייטמנט. כלומר, אנחנו מרגישים שהרבה פעמים אנחנו נאלצים להשלים את הדברים בעצמנו. כמו מה מבטא הבכי הזה של ג'ק. על מה בדיוק הוא בוכה, על הפציעה או על ברט או, או על משהו אחר. לעתים ג'ק בוחר פשוט בשתיקה. שלפעמים היא מה שנקרא שתיקה רועמת. כדי להסתיר מטען רגשי. אנחנו נראה שההסתרה, האיפוק, החוסר הרצון לחשוף רגשות באופן אינפלציוני, הם ערך בעולם של היצירה שלנו. אנחנו נראה. היבט אחר של זה הוא שהעדפת השתיקה הרבה פעמים מעידה על חשדנות ביחס למילים כאמצעי הבאה. כלומר, קיימת תמיד תחושה של פער בין עוצמת החוויה, העוצמה הרגשית,
ובין היכולת לתת לה ביטוי מילולי. הרבה פעמים אנחנו נרגיש תחושה שהמילים שאנחנו אומרים או עושים בהם שימוש, אף פעם לא יצליחו להעביר את עוצמת החוויה. ולכן, כאילו ג'ק מראש נמנע מכל ניסיון. בגלל אותו פער בלתי ניתן לגישור בין העוצמה של החוויה ובין היכולת לדבר עליה. זה קורה הרבה פעמים בסיטואציות מאוד חזקות, רגשיות, טעונות, שאנחנו מרגישים שלא משנה באיזה מילים אנחנו נבחר לתאר אותם, זה אף פעם לא יהיה הדבר עצמו. אף פעם לא נצליח להעביר את מלוא התחושה והרגשות שהסיטואציה הזו מעלה. ולכן ג'ק מעדיף לא לדבר. זה בא לידי ביטוי מאוד בולט בעמוד 206, כשהוא מציע לברט לא לדבר יותר מדי, כדי שהיא לא... בעמוד 206 בתרגום הישן, בתרגום החדש אני חושבת שזה ב-282, אם תבדקו. אומר, אינני יודעת, כן, היא מתחילה ברט, הוא סבור שהלך שבי אחריי, לא אחר עצם ההרפתקה. ודאי שאחרייך. כן, אחריי. ואני חשבתי שלעולם לא תדברי על כך. וכי יכולה אני שלא לדבר? אם תדברי על כך, לא יישאר כלום. אני רק מדברת בעקיפין, יודע אתה, טוב לי בכך לכל הרוחות. מן הראוי שיהיה לך טוב וכו' וכו'. כלומר, ג'ק אומר לה, אל תדברי על זה, כי אם תדברי על זה לא יישאר כלום. כן? התחושה שוב שברגע שאתה מדבר על משהו, משהו פה הולך לאיבוד וכו'. אני רוצה לראות קצת... לא הצלחתי להבין מהפרחים, לילך, למה את מתכוונת בשוב? וירדן אכן עונה, שואלת אותך גם כן, מה שוב? לגבי עדפת השתיקה. מה בדיוק לגבי עדפת השתיקה? לא היה מובן לך, תהיה יותר ספציפית. אם כן, אנחנו רואים שכל הדברים שתיארתי עד כאן, הם דרכי הסיפר של ג'ק. נכון? איך הוא מספר? איך הוא בוחר לספר לנו את הדברים, כאשר המגמה של דרכי הסיפר זה להעביר לקורא עד כמה שאפשר תמונת מציאות אובייקטיבית. ג'ק נמצא שם רק כאיזושהי מצלמה שמתעדת, ומי שאמור להשיג את המסקנות לבדו זה הקורא. ולכן זה מבסס אותו כמקור אינפורמציה מהימן, משום שהוא מתאר, או משתדל לפחות, לתאר את הדברים כפי שהם. שלא דרך העיניים סובייקטיביות שמעיבות על התיאור כהווייתו. הייתי רוצה, אנחנו עדיין אמנם נשארים בהקשר של ג'ק, זאת אומרת, עדיין בנושא מיימנותו של ג'ק כמספר, ופה הייתי רוצה לדון בפתיחה של הרומן, והפעם אני אפנה לכם שאלה, את השאלה. אחת השאלות שחוזרות ונשאלות לגבי הרומן הזה, מדוע ג'ק בוחר לפתוח את הסיפור שלו דווקא באקספוזיציה, זה נקרא אקספוזיציה, אקספוזיציה, אגב, היא לא בדיוק ההסבר של אקספוזיציה, ההסבר הנכון של אקספוזיציה, זה לא מה שלימדו אתכם בתיכון, שזה פתיחה, זה הצגת הרקע, הצגת הדמויות. זה לא מדויק, משום שהרבה פעמים אקספוזיציה בכלל לא נמסרת בתחילת הרומן, היא יכולה למסר בסוף, ואז היא לא רקע, והיא לא הסבר, ולא מתן... אינפורמציה. אקספוזיציה אנחנו מתייחסים ככל מה שנמסר לנו בסיפור והתרחש
לפני הסצנה שאנחנו מזהים אותה כתחילתו של ההווה הסיפורי. כאשר ג'ק מספר על רוברט כהן, הוא מספר על עבר סיפורי, לא על משהו שמתרחש עכשיו, אלא על משהו שקרה בעבר, כשרוברט כהן היה סטודנט בפרינסטון. זו אקספוזיציה משום שהיא עוסקת בדברים שהראו בעבר לפני ההווה הסיפורי. ההווה הסיפורי בכלל מתרחש בפריז, לא באמריקה, לא בארצות הברית. והוא מתחיל ברגע שרוברט כהן מגיע למשרדו של ג'ק. כלומר, אחת השאלות ששואלים, מדוע, אם כן, בוחר ג'ק לפתוח באקספוזיציה על רוברט כהן? הרי רוברט כהן, כפי שמשתמע בהמשך, הוא לא הגיבור המרכזי של הרומן, אלא הוא רק אחת מדמויות המשנה. אז מדוע ג'ק מחליט לפתוח דווקא באקספוזיציה על רוברט כהן? שאלה שמופנית אליכם. אוקסנה כותבת, אני חושבת שיש חשיבות לאנלוגיה בין כהן לרומרו, אבל זה כבר דבר רחוק. זה מתייחס לשלבים יותר מאוחרים של הרומן. אני מדברת כרגע, תתייחסו רק לאקספוזיציה, ולנסות לנמק, זה כמובן רק ניסיונות, מה מפיק ג'ק מספר מכך שהוא מתחיל ברוברט כהן. שלומית כותבת, אולי כדי להדגיש שמדובר בדור אבוד. זה נכון שרוברט כהן, או הפרטים שהוא מוסר על רוברט כהן, באמת מייצגים את הדור האבוד. אבל זה יותר מבחינת הנושא של הרומן, או אחד הנושאים של הרומן, זה הדור האבוד והמאפיינים שלו. אבל מה ג'ק משיג באמצעות זה כמספר? כמובן באופן לא מודע, זה לא שהוא החליט, אני אפתח ברוברט כהן כדי שאני אחשב למספר מימן. אלא אנחנו מנסים למצוא לזה איזושהי הנמקה, מה שנקרא הנמקה רטורית. לנסות להבין איזו התכוונות קיימת מאחורי ההחלטה הזו, לפתוח את הרומן דווקא ברוברט כהן. עכשיו, כשאתם מנסים לענות לי, תנסו קצת להיות יותר ספציפיים, כי למשל, יערית כותבת אנלוגיה לג'ק. קצת יותר להסביר למה את מתכוונת. זה נכון שהפתיחה מוסרת אינפורמציה על רוברט כהן, שמאפשרת לנו לראות בהמשך עד כמה הוא וג'ק מנוגדים או שונים זה מזה. ובאמצעות האנלוגיה ביניהם, או באמצעות הניגודים ביניהם, מתבססת דמותו החיובית של ג'ק. כי אין ספק שכאשר בודקים את האנלוגיה ביניהם, ברור שג'ק יוצא כדמות החיובית ברומן. אז הנכון הוא שג'ק נותן לנו בפתיחה פרטים שונים על רוברט כהן, שלאחר מכן אפשר יהיה באמצעותם לבחון את ג'ק ואת האופן שבו הוא שונה מרוברט כהן. כן, אז זהו, כמו שירית אחר כך ממשיכה, ואומרת, למשל, שניהם כותבים, אבל הם כל כך שונים באופן שבו הם מתייחסים לכתיבה שלהם. אם כן, אם מישהו עוד רוצה לנסות, נשמח לשמוע. אם כן, אם אנחנו מנסים לתת תשובה, וכמובן שאין תשובה אחת, ישנן כמה תשובות. למשל בספר שקראתי לאחרונה שמדבר על המינגווי, על קוראים לו קריאה בטקסט של המינגווי, והוא ממש מנתח את זרח השמש, זה באנגלית. אז הוא אומר שבטיוטות המקוריות
של המינגווי, הוא התכוון לפתוח בברית. כלומר, הפתיחה הייתה אמורה להתחיל בברית ולסמן אותה על ידי כך כגיבורה של הרומן, כלומר שזה יהיה בעצם רומן על ברית, על ברית, על האישה וכו'. אגב, אני מניחה שאתם נוטים לקרוא את זה ברט, ולשמחתי בתרגום החדש גם נקדו, הכוונה היא, קוראים לה ברט, משום שכותבים את זה בצורה כזו, כן? ברט. אני לא זוכרת עם דאבל טי, אבל בטוח שיש אי לפני הטי, מה שמאפיין, מה שמאפשר לנו לקרוא את זה כברט ולא כברט. מקווה שלא עשיתי טעות באיות. בכל אופן, לאחר מכן, המינגווי החליט לשנות את הפתיחה ולפתוח דווקא ברוברט כהן, שלאחר כמה, לאחר הפתיחה הוא כמעט, במקומות מסוימים בכלל לא מופיע בפרקים של הרומן. אם כן, עקרונית, או כפי שהיינו מצפים, מכיוון ש ג'ק, קודם כל הרושם שנוצר, סליחה, אני אגר רק אגיד קודם, הרושם שנוצר כאשר פותחים בדמות מסוימת שהיא תהיה הגיבורה של הרומן, שהיא תתפוס את המקום המרכזי ברומן. ובמקרה הזה ג'ק יהיה רק מה שנקרא מספר עד. מספר עד הוא מספר דמות, אבל שבעיקר מספר על דמות אחרת, שהיא המרכזית ברומן. והוא בעצם דמות שולית, שכל תפקידה זה לספר על הדמות האחרת. אז לכאורה נוצר רושם שהרומן הולך להיות רומן על רוברט כהן, ואז ג'ק בכלל היה הופך להיות משני, להיות מה שנקרא מספר עד. מה שכמובן מופרך בהמשך, ברור שג'ק הוא הדמות המרכזית. אבל אם ג'ק כדמות מרכזית היה פותח בעצמו, או באקספוזיציה על עצמו, מן הסתם הוא היה פותח בעבר שלו, לספר על עברו, על הפציעה שלו במלחמה, איך היא משפיעה על חייו, על האופן שבו הוא לא מסוגל או לא יכול לממש את אהבתו לברט. עכשיו, איזה רושם היה יוצר ג'ק אם הוא היה פותח את הרומן באקספוזיציה שמתארת או שמספרת על עצמו, על מה שקרה לו בעבר? איזה רושם הוא היה יוצר עם הפרטים האלה? אני מפנה את השאלה אליכם. איזה רושם הייתה מעוררת פתיחה שכזו? לא ברוברט כהן ואקספוזיציה, פרטים על עברו, אלא פתיחה בג'ק שמספר על עצמו ועל עברו שלו. בין אם עבר רחוק או בין אם עבר קרוב. כן, ירית כותבת, ובצדק, אולי אם הוא היה מתאר את עצמו, זה היה מערער את האובייקטיביות שלו. נכון? ג'ק די נמנע מלספר על עצמו, ואם אנחנו מסיקים מסקנות לגבי ג'ק, זה בעיקר בדרכים עקיפות. כלומר, הוא בדרך כלל לא מעיד על עצמו, אלא אנחנו לומדים עליו באמצעות הדמויות האחרות. זו בכן אחת התשובות. באמת, כדי ליצור אובייקטיביות, והשאלה היא, אפשר לקחת את זה עוד למקום קצת יותר ספציפי. מה היה פוגם באובייקטיביות? אוקיי, אני רואה שאולי אין תשובות. אם כן, מה שהיה קורה אם ג'ק היה מתחיל את הרומן בעובדות שציינתי, הוא היה הופך את עצמו בעיני הקורא לדמות מעוררת רחמים, סוג של קורבן,
איזה מסכן, מה עבר עליו, הסבל שלו. כתוצאה מכך, הקורא היה מתחיל לפקפק גם במיימנות שלו, משום שהיינו שואלים באיזה אופן דמות כזו, מיוסרת, סובלת, פגועה, יכולה לתאר באופן אובייקטיבי את ההתרחשויות, או שמה מה שהיא חוותה משפיע על כל צורת ההתבוננות שלה על העולם. כלומר, היינו מקבלים איזשהו תיעוד על מצב נפשי של מספר, שבהחלט יכול לעורר אצלנו חשדנות ביחס לאובייקטיביות ומהימנות של הדיווח שלו. כי מראש היינו מקבלים תמונת מצב על מצבו הנפשי. על ידי כך שהוא נמנע מלמסור את הפרטים האלה בהתחלה, הוא לא יוצר אצלנו מראש עמדה חשדנית ביחס אליו. כי הרומן יכול היה להיות גם רומן אחר לגמרי. רומן שכולו סיפור איסוריו של ג'ק, שסובל מפציעה ומאהבה שאינה ניתנת למימוש. העולם היה נראה אחרת דרך עיניים של דמות כזו, והקורא היה חושד במידת המיימנות. אבל העובדה שג'ק לא פותח בזה, הוא רק משחיל את העובדות האלה כדרך אגב, מה שיהיה עוד מעניין, שכשהוא פוגש את ברט לראשונה, אנחנו נקרא את הקטע הזה, אם לא היום, אז ביום אחר, הוא באף מקום לא אומר לנו שום דבר ביחס לרגשות שלו כלפיה. הוא מתאר אותה באופן חיצוני, איך היא נראית, הוא מתאר שנכנסת שם לפאב או מה שזה. הוא לא אומר באף מקום שזאת אהבתו ואת האיסורים שהוא עובר בגללה. ולכן הוא שומר על ידי כך את על דיווח אובייקטיבי, ונותן לנו את התחושה שיש פה מספר שלא מערב או לא נותן לרגשות להשפיע על האופן שבו הוא מתאר לנו את ההתרחשויות. יש עוד אינפורמציה מסוימת שנמסרת לנו בפתיחה, שגם היא תורמת לביסוסו של ג'ק כמספר מימן, בנוסף לדבר שאמרתי קודם. אם נפתח את הפתיחה, ממש את העמוד הראשון, אני מניחה שזה גם העמוד הראשון בספר, בתרגום החדש. ג'ק אומר כאן, קודם כל, כבר בפתיחה אומר, רוברט כהן היה בשעתו אלוף פרינסטון לאגרוף במשקל בינוני. אל תחשבו שהתואר עושה עליי רושם רב כתואר אגרוף, אך בעיני כהן חשוב היעד מאוד. ובהמשך אני ממשיכה יורדת למטה, הוא אומר כך, מעולם לא פגשתי איש מבני מחזורו שזכר אותו. אף לא זכרו שהיה אלוף אגרוף במשקל בינוני. רוכש אני אי אמון לכל התמימים וגלויי הלב, בייחוד שסיפור המעשה שבפיהם מתקבל על הדעת. ותמיד היה לי החשד כי אולי מעולם לא היה רוברט כהן אלוף אגרוף במשקל בינוני, וכי אולי דרכה רגל סוס על פניו, או אפשר שנתבהלה עמו או ראתה משהו. זה כמובן הנימה האנטישמית שמתייחסת לצורת אפם של היהודים, או שראתה, או אפשר שנתבעלה עמו או ראתה משהו, או אפשר שנכבד במשהו באותו ילד קטן. אך לבסוף אימת לי מישהו את סיפור המעשה מפי ספיידר קלי. ספיידר קלי לא זו בלבד שזכר את כהן, לא אחת תהה מה היה עליו. אם כן, מה אנחנו מסיקים מהדברים האלה שאומר ג'ק?
כן, ירדן מתייחסת לדברים שאמרנו קודם ואומרת דברים נכונים, כן. כן, שאם הוא היה פותח בעצמו, או היה יוצר רושם לא נכון לגבי דמותו, וזה היה פותח פתח לפגם באובייקטיביות שלו, נכון. עכשיו אני רוצה תשובה ביחס לדברים שקראתי עכשיו. מה הם מוסיפים לנו? מה הם אומרים לנו על ג'ק? כן, שלומית כותבת, מכוונת לדבר נכון. אפשר להסיק שג'ק עצמו מפקפק במיומנות של מספרים אחרים. לא היית אומרת מספרים אחרים, אבל אין ספק שהוא דמות שבודקת את מה שמספרים לה, את האינפורמציה. כלומר, בעצם על ידי כך, הוא מאפיין את עצמו כמספר דייקן, קבדן, חשדן, שלא מקבל את הדברים בלי לבדוק. אלא הוא בודק אותם, מאשר אותם, מאמת אותם, ורק אז הוא מוסר אותם כעובדה. קודם כל הוא אומר לנו שהתואר לא עושה עליו שום רושם, ולאחר מכן הוא גם אומר שעד שהוא לא בדק את אמיתות העובדות, הוא הטיל ספק בהן. כלומר, אנחנו רואים שג'ק, כמובן באופן עקיף, מאפיין את עצמו כמספר, כמו שירדן כותבת, שמפקפק, שחושד, שבודק. יכול להיות שזה גם נובע באמת, כמו שאת כותבת ירדן, מהמקצוע שלו כעיתונאי, ואתם יודעים שעיתונאים תמיד אמורים לבדוק את המיימנות של הסיפורים שלהם, של העובדות, לבדוק את המיימנות של המקורות שלהם, וגם פה ג'ק משתמש במקורות, כלומר הוא זקוק לאישור של האינפורמציה על ידי אנשים אחרים, ורק אז הוא מוסר את זה כסיפור נכון, כפרט ביוגרפי נכון בחייו של רוברט כהן. אם כן, פה אנחנו רואים שסדר המסירה של הדברים, העובדה שג'ק בחר לפתוח ברוברט כהן, בעקיפין תורמת למיימנותו. מצד אחד, מעצם העובדה שהוא לא מספר על חייו הטרגיים כבר בפתיחה, ולא יוצר מיד רושם ושם על עצמו תווית של אדם אומלל, מה שהיה גורם לנו לפקפק במידת המיימנות שלו, ולאחר מכן הוא גם מתאפיין כמספר שבודק את הדברים שמספרים לו. ואם הוא בדק ביחס לרוברט כהן, אנחנו גם נניח שהוא יבדוק גם את הדברים שמספרים לו או מתרחשים לאחר מכן. וזה כמובן מבסס את המיימנות שלו כמספר. אם כן, אתם רואים איזו דרכים עקיפות מאפשרות לנו לקבוע ולבסס את המיימנות של ג'ק כמספר, מבלי ששום דבר נאמר לנו באופן מפורש. אין אף מקום שאומרים לנו ג'ק מספר מיימן. אלא ישנן דרכים עקיפות שהן אלה שמכוונות אותנו למסקנה הזאת. דרך נוספת לביסוס מיימנותו של ג'ק מספר זה האופן שבו הוא מתאר את הדמויות. סליחה אם זה לא ברור. האופן שבו הוא מתאר את הדמויות, או מה שאנחנו קוראים לו בשפה המקצועית, דרכי האפיון. כלומר,
כשאנחנו מדברים על דרכי אפיון, אנחנו יוצרים הבחנה בין דרכי אפיון לבין תכונות אופי. אלה שני דברים שונים. כשאנחנו מדברים על תכונות אופי של דמות, אנחנו מתייחסים לאופייה. ואז אנחנו נגיד דברים כמו חכמה, נדיבה, או קמצנית, רחלנית, כן? או כל תכונה אחרת. כמו שאנחנו מתייחסים לתכונות אופי של בני אדם במציאות הממשית. עכשיו, כשאנחנו מדברים על דרכי אפיון, אנחנו שואלים על מכלול האמצעים, מכלול האמצעים, שמכוונים אותנו להסיק על תכונות האופי של הדמויות, של הדמות. איך אני יודעת מהן תכונותיה של הדמות? כלומר, דרכי האפיון הם מכלול של אמצעים שבאמצעותם אנחנו לומדים על תכונות אופייה, על תכונות ואופייה של הדמות. אוקיי? אלה שני דברים שונים. עכשיו, כשאנחנו מדברים על דרכי אפיון, אנחנו מדברים על שתי דרכים עיקריות, בולטות. אחד הוא האפיון הישיר, והשני הוא האפיון העקיף. האפיון הישיר הוא אפיון שבו תכונת הדמות או האופי שלה נאמר במפורש בטקסט, על פי רוב על ידי מספר. הוא אומר לנו באופן מפורש על הדמות, אומר לנו מהן תכונותיה, או מה אופייה. למשל, אם אנחנו מדברים ברומן שלנו, הפתיחה ברוברט כהן היא בין השאר גם אפיון ישיר, משום שג'ק אומר לנו באופן מפורש דברים שקשורים באופיו של רוברט כהן. למשל, תחושת הנחיתות שהוא חש בשל היותו יהודי, ולפיכך הוא פיתח את הכוח הפיזי שלו כדי להתגבר על הנחיתות הזו שהוא חש וכו'. או שהוא אומר שהוא היה בעצם איש טוב במהותו שלא נהג להתקוטט או להתאגרף מחוץ לזירת האגרוף. זהו אפיון ישיר, שבו המספר מסכם עבורנו על תכונותיה של הדמות. גם מרלו נטע לאפיון ישיר. עכשיו, מה הבעיה עם אפיון ישיר? אפיון ישיר, כאשר הוא נעשה על ידי מספר, הוא מחייב בדיקה. זה שהמספר אמר על דמות שיש לה תכונה X, אם הוא מספר לא מהימן, יכול להיות שהוא טועה באפיון שלו, באבחון שלו. כלומר, אפיון ישיר שנעשה על ידי מספר, גם מותנה ביותו מהימן. כלומר, האם אנחנו באמת יכולים לקבל את האבחון שלו, את האפיון שלו, כמימן. אבל מכיוון שאנחנו פה מדברים ומספרים מימנים, אנחנו נניח שמה שהם אומרים על הדמות זה נכון. מה שחשוב מבחינתנו לדעת, שאפיון ישיר, זה כאשר תכונותיה של הדמות נמסרות באופן מפורש. לעומת זאת, יש הרבה תכונות של דמות, או קווי אופי שלה, שלא נאמרים באופן מפורש. אלא אנחנו, הקורא, פה הקורא צריך לעבוד קשה. הקורא צריך להסיק אותן בעקיפין, משום שדרכי האפיון הן עקיפות.
הן לא נאמרות במפורש, התכונות, אלא אנחנו מסיקים אותן באמצעים עקיפים. למשל, מה יכול להיות, מה יכולה להיות דרך אפיון עקיפה? היא למשל, פעולות או מעשים שהדמות אומרת, שהדמות עושה, סליחה. כלומר, התנהגות של הדמות מעידה עליה. כלומר, הדמות מתוארת לנו כפי שהיא פועלת, עושה משהו או מתנהגת, והקורא מסיק לבדו מה זה אומר עליה, מה זה אומר על אופיה. הדמות יכולה, לדמות, כל דמות יש צורת דיבור מסוימת. הדיבור או האופן שבו הדמות מדברת מאפיין אותה, לא רק ברמת התוכן, אלא גם ברמת השפה. מבלי שהדברים נאמרים באופן מפורש. הדמות יכולה להתאפיין באמצעות יחס הדמויות האחרות אליה. מה זה אומר עליה? וכולי וכולי. כלומר, אנחנו רואים שלפני, כאילו בפני המספר מצויות, קיימת האפשרות לאפיין את הדמות באופן ישיר, או להעדיף את האפיון העקיף. איזה שיטת אפיון אובייקטיבית יותר, לפי דעתכם? ירדן אומרת, יש אפיון עקיף, לא יודעת איפה זה שם. כן, גם ג'ק מאופיין באופן עקיף, בדי. ג'ק בדרך כלל לא כל כך מעיד על עצמו, אנחנו לומדים על ג'ק בדרכים עקיפות. למשל, כשאפיינו אותו כמספר, כפי שאמרתי, הדברים לא נאמרים באופן מפורש, וגם ג'ק לא מעיד על עצמו, אלא אנחנו הסקנו את זה על ג'ק. אבל פה דיברנו יותר על התפקוד שלו כמספר, פחות על תכונות אופיו כאדם, כדמות. לא כאדם, כדמות. כן, שלומית כותבת שהאפיון העקיף הוא אובייקטיבי יותר, בוודאי. זה גם כמובן מצטרף לשיטת המסירה שהיא השואינג. כלומר, אני לא מאפיין באופן ישיר את הדמויות, אלא אני מציג לכן אותן בפעולה, בהתנהגותן, בדיבורן, ואתם הקוראים, תסיקו בעצמכם את התכונות שלהם. מה זה אומר על הדמות? כלומר, פה הדמות מוצגת לפנינו, כפי שהיא פועלת וכפי שהיא מדברת, כמעט ללא התערבות ושיפוט של המספר. לכן דרך האפיון העקיף, כמובן, נחשבת לאובייקטיבית יותר, אבל כמובן שהקורא, מבחינת הקורא, זו משימה קשה יותר, כדי לחלץ מתוך הפרטים שנמסרים לו מה הן תכונות אופייה של הדמות. כי הם לא מוגשים לו בצורה מוכנה, כפי שזה קורה אצל מרלו למשל. מרלו, כשהוא מציג דמות, הוא תמיד נותן משהו מסכם עליה, באיזה רושם היא יוצרת עליו. ג'ק משתדל להימנע להציג לנו את הדמויות, כדי שאנחנו הקוראים נשיג את המסקנות לבדנו. אוקיי? אם כן, אנחנו נראה שג'ק נותן העדפה, כמובן, לאפיון העקיף. לפני שנסיים, אני רק רוצה לציין שישנה דרך אפיון נוספת עקיפה, שנעשה בה שימוש מאוד רב, שימוש רב מאוד, ברומן הזה במיוחד, והוא האנלוגיה. אנחנו נדון בזה בהמשך, גם ישנה הגדרה, כשאתם אמורים לדעת מה זו אנלוגיה, אתם צריכים לדעת כפי שזה מוגדר ומפורש
מוסבר ביחידה, לא לפתוח לצורך כך מילון אבן שושן. מילון אבן שושן הוא לא מילון ספרותי, והוא בוודאי יסביר אנלוגיה כהשוואה. זה נכון שבין השאר יש באנלוגיה השוואה, אבל זה לא ההסבר הספרותי המלא של המושג אנלוגיה, ויש לכם הסבר מפורט, נדמה לי כבר ביחידה, על לב החשיכה, מה זו אנלוגיה, מה התנאים ליצירת אנלוגיה, ומה הסוגים של האנלוגיה. אנחנו כמובן נלמד על זה בהרחבה בהמשך. רציתי להוסיף את זה, את האנלוגיה, כדרך אפיון עקיפה. שנעשה בה שימוש רב ברומן הזה, בין השאר משום שג'ק נמנע משיפוטים ישירים, מאמירות ישירות. ולכן אנחנו נדרשים להשוות את הדמויות ביניהן כדי להסיק מסקנות ביחס לדמויות על בסיס תכונות מסוימות, אבל כמובן אני ארחיב על זה בהמשך. בזה סיימנו את המפגש היום, למרות שהפסדנו כמה דקות, אבל החזרנו אותם באמצעות כך שלא יצאנו להפסקה, אני מקווה שזה לא היה מעייף מדי. אנחנו נמשיך בנושא של המספר גם במפגש הבא, אבל כמובן שאנחנו גם נתקדם הלאה ונדון בנושאים נוספים שקשורים בהבנת הרומן. אז אם אין לכם שאלות, אז שיהיה לכם המשך ערב נעים, ואנחנו נתראה ביום שלישי הבא. אז שיהיה לכם המשך ערב מוצלח, ובזאת סיימנו.